פעימות הלב, קטעים נבחרים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. כל אחד צריך להרגיש את עצמו שהוא האחרון מכולם, שעושה הכל כדי לדחוף את כולם למגע עם הבורא, והוא בעצמו רק יסייע לכך. זו המטרה שלו. שאלה, מה זה נקרא כל מעשיך יהיו לשם שמיים? רב, שהבורא יתגלה ככוח אחד, יחיד ומיוחד, שאין עוד מלבדו, שהוא ממלא את הכל, סובב את הכל. אנחנו רוצים שכך זה ימלא אותנו ויקבע את כל המעשים, המחשבות והפעולות שלנו. נחת רוח לבורא נמצא רק ביחס שלך לחברים, כי לבורא אין לך מה לתת. הבורא זה הרצון המשותף של כל החברים. שם אני מגלה את המקור שלהם, את הבורא. זה בית השם, הלב המשותף של כולם. אפילו שאני לא רואה תוצאות, זה לא חשוב. אני רואה בזה את מטרת הקיום שלי, כי בזה אני נותן לחברים להתקרב לבורא, ולבורא אני נותן כלי למלא אותם, את הרצונות שלהם, אז אני נקרא עובד השם. שאלה, איך להפסיק לחפש תירוץ לא להתפלל עבור החברים? רב, מה יש לנו עוד לעשות? תגיד לי, מה יש לך לעשות חוץ מלבקש עבור החברים, עבור הנבראים? בית השם זו קבוצה אסירייה, שם הבורא מתגלה. זה המקום של התוצאות מהיגיעה שלך. אתה בונה את בית השם, בית המקדש, אז תשתדל. זו תחילת העבודה וסוף העבודה.